שלום לכולם, והפעם אנחנו כאן במדריך למתחילים במחשב בווינדוס 8.1, ווינדוס 8.1, חלק ג'. אמרתי שזה יהיה ביום שני, אבל אני לא יכול, זה חד פעמי, רק חד פעמי, אני לא אהיה סרטון ביום שישי, אז אני עושה ביום ראשון, סוף סוף יש לי זמן. אז אני עושה את זה היום ולא ביום שישי, ביום שישי אני לא יכול. זה חד פעמי, אני חוזר, זאת אומרת עוד שבוע ביום שישי שאחרי, שזה כבר נראה לי יהיה בפברואר, 31, כן, 31, יהיה סרטון חדש. בכל אופן, בואו ניגש למדריך. עכשיו שנייה, לי יש לך משהו מוסיף לצופית התחלה, כדי לא לבלבל אתכם אני אצא ממנה. שנייה. טוב. כרגע... טוב, הכל בסדר עם התוכנת סיום מסך. פשוט המחשב שלי קצת איטי באחרונה. אז כשאתם מדליקים את הווינדוס, הוא יביא אתכם לפה. בסדר? אתם תצטרכו, כפי שאתם רואים, בואו נגיד, אתם זוכרים שאני אראה אתכם, להגיע לפה, לשולחן עבודה, או במילים אחרות, לפה. אתם ראיתם מה אני עשיתי? פה, באריח הזה. קוראים לזה אריחים. טוב, אז היום אנחנו נעסוק בשולחן עבודה, וגם בחלק ד' אני אעסוק איתכם בשולחן עבודה. שני סרטונים בשולחן עבודה. טוב, אז קודם כל, מה זה המצביע העכבר הזה? מה זה קיצורי הדרך? זה אני לא מסביר לכם היום. זה במדריך הבא. היום אני מסביר לכם על ההתאמה האישית ושורת המשימות. ועל explorer.exe, או בעברית, סייר ווינדוס. אלה הם הדברים שאני מסביר לכם בחלק ג', חלק פשוט, קצר ולעניין. לא הכי קצר, אבל הבנתם אותי. טוב, אז אני אתחיל איתכם משורת המשימות. מה זה שורת המשימות? כשאתם קניתם ווינדוס או לפטופ חדש או כל מחשב אחר שאתם התקנתם בווינדוס, לא אתם כי זה מדריך מתחילים במחשב, כן? אבל שמישהו התקין לכם או לא משנה מה, שקיבלתם את ווינדוס 8.1, זה גם בכל ווינדוס, אבל אני לא אבלבל אתכם, סביר להניח שאתם ב8.1, יש לכם סרגל. מה זה הסרגל הזה? הסרגל הזה זה בעצם שורת משימות. ככה זה נקרא. שורת המשימות מחולקת לשני חלקים. סטארט, משימות ופונקציות. פונקציות, הכוונה שלי פה זה למקלדת מגע, אם יש לכם מקלדת מגע. חץ לכל מיני תוכנות שמופעלות ברקע או דברים של ווינדוס, אם זה תקנים שמחוברים וכאלה. כל מיני תוכנות שאתם שמים, שהווינדוס שם לכם בעדיפות ראשונה, כמו אנטיווירוס ותוכנת זיהוי מסך שכרגע אני משתמש בה, אז הוא שם אותה בעדיפות ראשונה. ומה הפונקציות האחרות? אלה פונקציות של ווינדוס שלא משתנות, למרות שהמיקום שלהם יכול להשתנות בעזרה שלכם. זה של אינטרנט. אם אני פותח אותה, אתם יכולים לחבר למחשב כבל אינטרנט לצורך אינטרנט שיהיה לכם במחשב, או אם יש לכם אנטנה במחשב של רשת אלחוטית, סביר להניח שבכל לפטופ חדש שתקנו כבר יהיה לכם, אז אתם מתחברים ברשת אלחוטית. אני לא מסביר לכם על דברים של הראוטר וכאלה, זה אם תרצו במדריך בנפרד. אסביר. אבל אני לא אפתח לכם את זה כדי שלא תראו את כל הרשתות שנמצאות פה באוויר. כי אני בבניין, כן, אז יש כמה רשתות מכל מיני שכנים, אז אני לא אפרסם את השם שלהם פה. כמובן שאי אפשר להתחבר עליהם, יש סיסמה והכל. מה זה? כתוב פה עבר. הכוונה פה לא היה עבר, זה פשוט שפת הקלט. שפת המקלדת שאתם מכוונים אליה עכשיו. זאת אומרת שאני מחובר לעברית. כי הוא זרק פה כל מיני מילים, כל מיני אותיות של עברית. הכוונה פה זה לעין, בית ורש. לא לאיזה מילה מסוימת. אם אני אחץ על זה, הוא מראה לי את כל השפות למקלדת שיש לי. והוא צודק. יש לי פה אנגלית ועברית. אנגלית, הוא עושה את זה כ-E-N ו-G, ופה הוא עושה את זה כ-עין, בית ורש.
עכשיו, באנגלית הוא עושה את זה נכון, כאילו, אנגליש, ובעברית, עברית, כאילו. אתם רואים, זה 3 אותיות ראשונות של עברית. למרות שזה לא נכון לי כל כך שהוא עושה רק אותיות, לא, זה פשוט זה. לצורך החלפה של שפה, אתם לוחצים במקשים של המקלדת על Alt ו-Shift. אני אלחץ על Alt ו-Shift באותו זמן. שנייה, זה לא יעבוד אם אני מכוון על זה. Alt ו-Shift. ושימו לב, לחצתי על Alt ו-Shift, ופה זה השתנה לי, ואם אני אלחץ על זה עכשיו מסומן לי אנגלית ולא עברית. אני אחזיר לעברית בקיצור. ומה זה הפונקציה הזאת? על הדבר הזה אני אעבור איתכם בהמשך. מה זה הפונקציה הזאת? אם אתם בלפטופ, אז הנה, זה הסוללה שלכם. Windows 8/8.1 מראה לנו מתי עוד שעה ו47 דקות הבטריה שלי תיגמר, ו-78% נותרו. מאוזן וכל איזה שצריך לעשות חשמל ובהירות המסך, זה לא משהו שצריך לעניין אתכם. וכל הדברים האלה של דברים לא למתחילים במחשב, אלה דברים של ההגדרות ולוח בקרה. זה לא צריך לעניין אתכם. ומה יש לנו פה? יש לנו פה הודעות. הודעות, כרגע זה ההודעות שכל פעם המחשב רוצה להודיע לנו הודעות. הודעות שאם אין לנו פה סימן קריאה אדום ליד הסמל של הדגל, זאת אומרת, ויש פה הודעות, אז ההודעות האלה הן לא קריטיות ולא כזה מומלץ לעשות אותן. אבל הוא בכל זאת רוצה, אבל לא חייב. שזה יעמד את זהותך במחשב, זה לא משהו הכרחי. אז בגלל זה לא, הדגל הזה הוא דגל לבן בלבד, לא שום עיגול, לא שום סימן קריאה אדום. וגם פה אין שום אזהרה או משהו אדום. הבא בתור זה ווליום. מה זה? ווליום ברור לכולם מה זה, כן? זה בקיצור הווליום של המחשב. בכל פעם שאתם תשנו אותו, Windows יעשה לכם צליל. ועכשיו החוזק של הצליל בהתאם לווליום שבחרתם. את זה הראיתי לכם. מקלדת מגע זה רק למי שיש מסך מגע, ולא לכולם יש בלפטופ האישי שלהם, אז אני לא אעבור איתכם על זה. ועכשיו בואו ניכנס לזה. למה אני שומר את זה לסוף? כי יש בזה הכי הרבה דברים. טוב, אז מה יש לנו פה? מלבד זה שיש לנו פה לוח שנה מסודר ויפה גם. יש לנו פה גם שעון, שהוא מדייק לפי שניות. עכשיו, כפי שאתם יודעים, כל שעון עושה שניות ממה שהוא התחיל. המחשב שלי התחיל מתי שהתקינו לו את מערכת ההפעלה. אז מאז הוא סופר שניות. אבל כל שעון נספור בקצב אחר את השניות. למרות שווינדוס יש לו קצב אחיד. לכל מערכת ווינדוס יש אותו קצב של שניות, אז אבל בוא נגיד אם יש לכם שעון מעורר, סביר להניח שהשניות שלו יסתובבו אחרת מהשעון של ווינדוס. סך הכל זה שעון מדויק. אמנם אין מספרים, אבל אני חושב שזה מספיק מובן. טוב. ומה יש לנו פה בלוח שנה? זה הלוח שנה כאילו, לוח שנה יפה, הייתי אומר, מהיר כזה, בועל חלק. וזה מראה לנו את החודשים. למי שרוצה לוח שנה עברי, כי פה כמובן זה לוח שנה לועזי, או איך שווינדוס קורא לזה לוח שנה גרגוריאני, עשיתי מדריך על זה, אתם יכולים לחפש בערוץ איך לעשות מלוח שנה לועזי לוח שנה עברי בווינדוס. הדגמתי שם על ווינדוס 8 רגיל, אבל זה אותו מהלך בדיוק. בשולחן עבודה אין הרבה שינויים בין השולחן עבודה של 8 לשל 8.1. טוב, אז מה יש לנו פה? אם תלחצו על זה, בוא נגיד, עכשיו אני עברתי לספטמבר 2013, כמובן שכבר לא, זה לא תאריך של היום. אבל אם אני אלחץ על זה, הוא יחזיר אותי להיום. בווינדוסים החדשים, השעון בדרך כלל סביר להניח שהוא יהיה לכם מכוון. אבל בכל זאת, אני אלמד אתכם איך לוודות שהוא מכוון, כמובן בקריאה של השעון, ואיך לשנות את זה אם אתם רואים שהוא לא מכוון. אבל קודם אני רוצה עוד לכם. בוא נגיד אני אחץ פה על ינואר 2014. קיבלתי פה שנים. זה שנה אחת. זה 2013. אז זה 2014. אני אריץ אחורה, הוא מראה לי פה את כל החודשים של 2013.
של 14, 15, 16, והוא יעשה את זה אם תשימו לב, בוא נגיד, ואם אני אלחץ על זה, אז הוא מראה לנו לגמרי שנים וזהו. בוא נגיד אני אעבור אתכם הכי גבוה, אם זה מסקרן אתכם. אז כפי שאתם רואים, הוא עושה את זה לפי 100. אז זה התאריך האחרון שהוא יעשה. דצמבר 2099. הוא בינתיים ווינדוס יודע רק את המאה ה-21. אבל גם את המאה ה-20, את האמת. כי מתי הוא יסיים? הוא יתחיל ב-1900 ויסיים ב-2099. זאת אומרת שהוא עכשיו עומד על המאה ה-20 והמאה ה-21. שימו לב שאם אני לוחץ על הכל, אז זה מה שיש. אני אלחץ פה, אני חוזר להיום. ואיפה אני מגדיר פה את כל הדברים, וזה שינוי הגדרות תאריך ושעה. אני לוחץ על זה. ועכשיו הוא כותב לנו ירושלים. סתם שידור, אני גר בנהריה, אבל זה לא נכון שהוא כותב ירושלים, כי הוא מתכוון לעיר בירה, זה הכל. כי הוא לא יכתוב ישראל, הוא יכתוב עיר בירה. ככה ווינדוס פועל. עכשיו, תאריך ושעה, אין לנו פה שום דבר לגעת חוץ משני הכפתורים האלה. אבל מה זה לשוניות האלה? שעונים נוספים, לא הייתי ממליץ לגעת. בסדר? שעון אינטרנט. באמת אני אפילו לא יודעתי מה זה. שינוי תאריך ושעה. קודם אני אגש לזה ואחר כך לאזור. אוקיי. פה אתם מכוונים שעה ותאריך. הלוח שנה פה פועל באותה צורה בדיוק. ואני יכול לכוון, בוא נגיד עכשיו אני יכול לכוון לתאריך הזה ולאיזה שעה שאני רוצה וללחוץ על אישור. אבל אני לא עושה את זה כי זה לא תאריך אמיתי. אני אחזור לפה. עכשיו סביר להניח שאם אתם לא אדמיניסטריישן, אז הוא יביא לכם חלון ותצטרכו לאשר אותו. רק מנהל יכול לפתוח את זה. אבל אתם לא צריכים לדעת. סביר להניח שאתם בחשבון מנהל אם אתם מתחילים במחשב. אוקיי, שני הגדרות לוח שנה. שהכוונה פה לא סתם איזה יום היום, מה החודש, מה השנה. לא. עכשיו פה פתחנו שני חלונות. אני אעבור אתכם על הכל. דרך אגב, פה הנה גרגוריאני, אני משנה פה, לוחץ על אישור, אני אשנה את זה, בוא נגיד אני אלחץ על אישור, והנה כפי שאתם רואים, הוא מעביר לי פה ללוח שנה עברי. י"ח בשבט תשע"ד. עכשיו לי, אישית אני אוהב את הלוח שנה הזה, אבל זה לא נוח לי אם מדובר פה על מחשב. אז שנייה אני אצא מזה, נלחץ שוב על זה. שנה פה לגרגוריאני, החל, וחזר להיות ככה. טוב, אז יש לנו פה שעה קצרה, מה השעה עכשיו ומה הדקה, שעה ארוכה, אתם יכולים לכוון פה את השעות. אם אתם בוחרים שאתם כאילו בארצות הברית או אמריקה, אוסטרליה ודברים כאלה, הוא יעשה לכם את זה לפי AM ו-PM. למרות שאנחנו הישראלים הולכים לפי 12 לפי 0 עד 23. כולל 23. מטבע, באמת אף פעם אני לא ידעתי מה זה ומה הקשר פה לשקלים. אני לא יודע מה זה. מספרים, אני גם לא יודע מה זה. טוב, אז אנחנו יכולים לצאת מזה ונעבור לזה. תבניות, עברית ישראל. זה אומר מה תהיה השפה של לוח שנה ואיפה אנחנו נמצאים. אני יכול לבחור, מראים פה את כל המקומות, אם אני לא טועה, זה כל המקומות. מייקרוסופט לא יחסכו בשום דבר. אתם לשפת התצוגה של ווינדוס מומלץ, לא משנה. טוב, אז בכל אופן אתם תבחרו. ויש לנו פה הגדרות נוספות. זה של החלון האחר. מיקום. איפה אנחנו נמצאים? מיקום הבית. ישראל, פה הכוונה זה רק למדינות, לא לשפה מסוימת. ישראל, כווית, יפן, ירדן, יוון, והוא עושה לנו את זה כאילו לפי יבשות, כאילו. עכשיו יפן, אני לא בטוח. טוב, אני לא כל כך מבין בגיאוגרפיה. טוב, מסך הפתיחה וזה זה לא צריך לעניין אתכם. ביטול, וראיתי לכם את זה כבר. שינוי אזור וזמן. אם אני לוחץ על זה, פשוט, אתם רואים.
למרות שפה אם שימו, לא משנה. עכשיו שימו לב ששעון קיץ מתחיל הוא כותב לנו מתי זה, וברגע שזה שבוע לפני או משהו כזה, הוא יכתוב לכם פה הודעה, מתי? שככה, אם יש לכם את ווינדוס, ואתם אומרים לווינדוס שאתם בישראל, תאמינו לי שאתם לא חייבים לזכור מתי לשנות ללוח שנה לשעון קיץ. כמובן שהוא אומר שזה מתחיל ב2 בלילה, אבל אתם תעשו את זה קודם. טוב, אז הודיע לי כאשר השעון משתנה, מסומן ב-V. אם אתם מורידים את ה-V ולוחצים על אישור, אז מתי שבוע לפני ששעון קיץ יתחיל, הוא לא יודיע לכם את זה, הוא יודיע לכם את זה רק פה בחלון הזה. אבל אני רוצה שזה יישאר ב-V, אני אלחץ פה לביטול. ובואו נעבור עכשיו למשימות. עברנו על הפונקציות, ועכשיו אנחנו במשימות. אם אני אלחץ מקש ימני בעכבר על שורת המשימות, יש לי פה מאפיינים, נהיה על שורת משימות, זה לא צריך לעניין אתכם. V או לא V, זה לא מעניין אתכם. מנהל משימות, לא צריך את זה, וכל הסרגילים, אלה דברים שלא צריכים לעניין אתכם. מאפיינים, זה מה שאני רוצה לעבור איתכם. מה זה המאפיינים? לפני שאני אעבור איתכם בדבר העיקרי, בדבר הזה, שזה שורת המשימות, אני רוצה לעבור איתכם קודם על ניווט. טוב, בואו נראה. אני פשוט רוצה לראות מה כן להראות לכם, מה לא. כשאני נכנס למערכת, זה כבר אפליקציה במסך. אתם תבחרו מה אתם רוצים, קיצור, כן? לימדתי אתכם בחלקים הקודמים מה זה התחל ואיך הוא עובד. אחסן, תוכניות, שאני תוכל לאחרונה, טוב, זה דברים שאני בכלל לא מבין. טוב, מה זה? זה בעצם מקלדת מגע V, כן, שיהיה לי את הפונקציה הזאת. כתובת, מה זה כתובת? זה, אם אתם רוצים, יש לי הרבה משימות, אז אני לא יהיה לי מספיק מקום לעשות את זה. אבל האמת שזה נוח. אם אני שם פה כתובת, אז בוא נגיד זה תרחב לי ככה. כתובת, וזה בעצם כתובת של נתיב, בוא נגיד שולחן עבודה. זה הנתיב של שולחן עבודה. C, users, windows, לא. C, users ודסקטופ. זה הנתיב של שולחן עבודה. לא, זה לא צריך לעניין אתכם, אבל זה גם תואם אם אתם כותבים כתובת של אתר. אבל באמת תכלס מי כותב כתובת של אתר? כולם משתמשים בגוגל. אז זה גם משהו. קישורים, אני עוד לא מבין מה זה, שולחן עבודה. מה זה בכלל? שורת משימות. עכשיו בואו נראה לכם מה זה. עניין שורת משימות לא צריך לעניין אתכם. הסתר אוטומטית את שורת המשימות. זה יכול להועיל לכם במקרה ויש לכם מסך קטן של איזה 10 אינץ' ואתם תסמנו פה V ותחצו על החל או אישור. זה פשוט, הוא יסתיר לכם את שורת המשימות ברגע שהמצביע העכבר לא ייגע בשורת המשימות. מבינים? יופי. טוב, אז השתמשו בלחצני שורת המשימות קטנים. בלחצני שורת משימות קטנים, בוא נגיד אני אסמן את זה ב-V. אני אחץ על החל ולא על אישור, כי אני אחץ על אישור לזכור לי את החלון. ועכשיו שורת המשימות היא קצת קטנה יותר. מי שעבד פעם ב-XP לשעבר, אולי זה יהיה לו יותר נוח להתרגל קודם לזה. אבל הדברים כבר לא כאלה מותאמים, כי שימו לב, זה... לא יודע מה תגידו, תאהבו או לא תאהבו. ומה יש לנו פה? למטה, שמאלה, ימין, זה איפה תמוקם שורת המשימות, אם היא תהיה בצד שמאל, בצד ימין, למעלה למטה. שלב תמיד, ובזה אני רוצה להסביר לכם. למה אני לא משנה את זה? אני אראה לכם בהמשך. שלב תמיד, הסתר תביא. הכוונה פה זה שהמשימות הם יהיו ככה. זאת אומרת, שהם יהיו רק ריבוע. ואם זה ככה, טוב, אז אין לזה שום חשיבות. וזה, מה זה? אם אני לוחץ על זה, אל תשלב אף פעם. ואני אלחץ על החל. שימו לב שכל מה שפתוח לי, שזה זה וזה, זה נראה ככה על ריבוע שהוא יותר מתרחב, שזה אישית אהבתי, אבל אם אתם פותחים משהו זה ככה יתרחב, ולא לכולם זה יהיה נוח בקיצור. זה נראה יפה אם אתם נמצאים בדק הזה, ותראו, שימו לב על זה נראה אם אני מוריד פה את ה-V, החל, וככה זה יראה. לא נראה הכי יפה שבעולם אם זה ככה, אבל עדיין. זה יכול להיות נוח לחלקכם או לרובכם.
ב3 נקודות. אני אוהב את זה, אבל זהו כזה נוח לי. אני אחזיר את זה כזה דבר. סתם תרצים אני אגיד לכם, ככה בדיוק שזה היה מצומצם וקטן, ושזה היה יותר מלבני ולא ריבוע, זה היה ככה בווינדוס ויסטה ומעלה. אתם לא צריכים לדעת מה זה ויסטה אם אתם מתחילים במחשב, אני רק אומר לכם פרטים. טוב, אז חוץ מזה אני מה להראות לכם על שורת המשימות. אני חושב שהייתי מספיק ברור ואני הסברתי לכם הכי טוב שאני יכול על שורת המשימות. ועכשיו בואו נעבור להתאמה אישית. מה זה התאמה אישית? מה זה העיצוב של שולחן עבודה? מה הוא בעצם? אם אני לוחץ מקש ימני בעכבר, יש לי פה הרבה גם פונקציות. עכשיו את כל הדברים האלה, רזולוציות מסך והתאמה אישית, אני מראה לכם היום. חדש, וכל האפשרויות גרפיקה וזה, זה של אינטל, זה שייך רק למחשב שלי, לא קשור אליכם, רק שולחן עבודה, רק שלי, בטל העברה וזה וזה וזה. את זה אני מסביר לכם במדריך הבא, חלק ד' ולא חלק ג'. תחכו בסבלנות לשבוע הבא. טוב, אז כרגע אני אראה לכם רק את ההתאמה אישית והרזולוציית מסך. התאם אישית, אני אלחץ על זה. ובעצם, מה יש לי פה? יש לי פה ערכות נושא שלי, שזה מה שקראתי. זרקתי דברים, שוב של תמונות יפות ושמי, ועוד דברים. וערכות נושא ברירת מחדל של ווינדוס. זה ערכות נושא שאתם מקבלים מווינדוס. עכשיו, על מה אני מתעכב איתכם? קודם כל, מה זה ערכת נושא? ערכת נושא זה רקע שולחן העבודה שלכם, שומר המסך שלכם, שלמי שלא יודע אני אעבור על זה בהמשך, הצלילים שלכם של ווינדוס, צבע שלכם של ווינדוס, ורק שולחן עבודה כבר אמרתי. טוב, זה ערכת נושא, אוקיי? יש דבר שנקרא צבעוני, שזה מתאים את צבע ווינדוס לפי רקע שולחן עבודה. שזה מה שאני אוהב, זה נמצא בווינדוס 8 ו8.1. והסמל שלו זה ככה. טוב, ויש לנו פה ערכות נושא מותקנות. אם יש לכם לפטופ, אז סביר להניח שהיצרן המחשב שלכם מתקין לכם פה ערכת נושא. של היצרן כאילו. לי יש פה ערכת נושא. קוראים לה אסוס. כי האסוס זה היצרן של המחשב שלי. והנה יש לי פה ערכת נושא עם רקע של המחשבים של אסוס מהרמה של המחשב שלי. ומה זה? נושא בעלות חדות גבוה. זה אומר, בוא נגיד, אני אחץ על זה, אני לא אחץ על זה באמת, כאילו, זה לא לשבש פה משהו עם הצילום מסך. אבל זה אומר שזה יהיה חד כזה, האתרי אינטרנט יהיו שחורים, וזה, לא לכולם זה יהיה נוח. אולי לחלקכם. למי לא טוב לו הצבעים האלה של ווינדוס, למרות שזה הצבעים הרגילים. עוד לא ראיתי מישהו שמשתמש בחדות, אבל במידה ואתם כן, אז יופי, הנה הראיתי לכם מה זה. אוקיי, לפני שאני עובר אתכם על מה זה וזה, קודם תראו מה זה בצד. החלון הראשי של לוח הבקרה לא מעניין אותנו, אנחנו פה מתחילים במחשב, אתם לא צריכים להתעסק עם לוח הבקרה. שונה את סמלי שולחן עבודה. מה זה בעצם? פה בעצם יש לנו מחשב זה, תיקיית החשבון שלכם עם איך שקראתם למחשב. בוא נגיד אני קראתי למחשב על שמי, זה מחשב פרטי שלי, אז קראתי לו אלי דנינו, כי זה המחשב שלי. רשת, סתם יחזור מלא, זה לא מעניין אתכם. טוב, מה זה בעצם? שימו לב שפה זה נקרא מחשב, פה זה נקרא מחשב זה, ופה מחשב, אבל זה לא משנה כל כך, הכוונה זה למחשב זה. קבצי משתמש וזה. קבצי משתמש זה, אוקיי? אז מה זה בעצם? אם תסמנו וי, בוא נגיד ללוח בקרה, אז יהיה לכם את לוח בקרה בשולחן עבודה. רשת, אז יהיה לכם את זה בשולחן עבודה. את זה תסמנו ב-V, אז יהיה לכם את זה בשולחן עבודה. סל מחזור, כן, זה ברירת מחדל. קודם כל, סל מחזור נמצא לכם בשולחן עבודה, לא יותר מזה ולא פחות מזה. שינוי סמל וכל הדברים האלה זה לא מעניין אתכם. אוקיי, ומה יש להם פה? שונה מצביע עכבר. עכשיו תראו מה זה מצביעי עכבר. עשיתי מדריך המצביעי עכבר, איך להוסיף אם אתם הורדתם מהאינטרנט איזה מצביע עכבר שעובד ואתם מאוד אוהבים אותו. אני משתמש בברירת מחדל של ווינדוס, שזה זה. אני יותר משתמש בו לצורך המדריכים, כי שלא יבלבל אתכם, שאני לא אשתמש במשהו שאתם לא מכירים. מה זה ומה זה? וזה כל מיני דברים. כתב יד וכאלה.
סליחה, שנייה. אוקיי. שזה הבחירה הרגילה, מה שיופיע לנו במשך כל הזמן הזה, בחירת עזרה. לרוב בווינדוסים החדשים לא יהיה לנו את זה. עבודת ברקע הוא טוען משהו, לא פנוי זה שהוא ממש לא מקבל מידע והוא צריך לטעון הרבה דברים, ואם הוא מראה לכם ככה, תסמכו עליי שאל תיגעו במחשב, מומלץ. וכל מיני דברים אחרים, בחירת טקסט, כתיבה, בחירה מדויקת ועוד כל מיני דברים. הברירת מחדל די נחמד, בחירה קישור, כן. בואו תראו אבל מה זה. אני אעבור אתכם לפי הסדר. מה זה ללא? ללא זה הקלאסי, אפשר לקרוא לזה. זה הקלאסי כמו שהיה ממש ממש פעם בווינדוס הראשון. בואו אני אבחר את זה רק בשביל שתראו איך זה נראה. הנה, רואים? ככה זה נראה. אוהבים, לא אוהבים, ככה זה נראה. בואו נגיד, אתם רואים? זה לא... זה ישן, כן? אני אחזיר בקיצור למה שאני רגיל אליו כבר. טוב, אוקיי. אז זה ישן, והדברים פה נראים ממש כמו ב-XP, מערכות הפעלה ישנות של מייקרוסופט. מה זה? זה גודל של הברירת מחדל של ווינדוס. אני משתמש בגודל הקטן ביותר, לא מת על הגדולים האלה. וזה גדול מאוד, קצת קטן יותר. גודל רגיל כמו שאני משתמש. מוגדל. זה עכשיו, אני לא יודע אם תאהבו את זה, זה כמו הקלאסי, אבל מוגדל יותר. מבינים? מה זה? צבעים הפוכים של ווינדוס גדול מאוד. זה, אני לא יודע אם תאהבו את זה, תאמין לי שזה נחמד. זה נראה כמו הקלאסי, אבל בעצם הוא ממש לא. הוא כאילו צבעוני. זאת אומרת, אם הוא יעמוד על כחול, הוא יהיה בצבע כתום. אם הוא יעמוד, אם המצביע העכבר יעמוד על שחור, אז המצביע העכבר יהיה בצבע לבן. וככה זה יימשך. יפה, נחמד, אבל כשזה שחור זה לא משהו מיוחד. ויש לנו פה, זה הגדול מאוד, קצת קטן יותר, וגודל נורמלי. כפי שאתם רואים, גודל נחמד האמת. ומה יש לנו פה? רגיל של ווינדוס. מה זה רגיל של ווינדוס? זה הקלאסי, אבל לא מוגדל. זה הקלאסי המוגדל ביותר. רגיל, וזה. שחור של ווינדוס גדול מאוד. מה זה שחור של ווינדוס? זה פשוט מצביע עכבר, שהוא כמו הקלאסי, אבל בצבע שחור. שחור, טוב. והגודל קטן. אז אלה מצביעי העכבר, ברירת מחדל שאתם מקבלים בווינדוס. אם אתם תלחצו פה על עיון, אתם יכולים לחפש בווינדוס כל מיני מצביעי עכבר אחרים. אם אתם מבינים כל כך במחשבים, אתם יכולים להגיע פה בקונן C, למי שיודע מה זה, שזה הנתיב. ספריות, זה לא נתיב, מחשב זה, וקונן C, ווינדוס, המצביע העכבר כאילו, ושם זה התיקייה שאתם מאחסנים מצביע עכבר. רוצים להוסיף, יש באתר שהיא מבחר רב שמצביעי העכבר, באתר המחשבים, אז אני חושב PCDX, מוזמנים להיכנס. ושם אתם יכולים להוריד כל מיני דברים, ולהעתיק אותם לתיקייה הזאת, לא דרך החלון הזה. תחפשו במחשב זה, קונן C, ושם תנפתו. אוקיי, טוב. אז הראיתי לכם מה זה מצביע עכבר. תצוגה. מה זה תצוגה? זה הרזולוציה, שאתם נכנסים אליה גם אם זה משם. למרות שזה לא רוצה לבלבל אתכם. כוון רזולוציה, שזה מה שאתם מגיעים משם, אבל אני לא... מה זה פה? זה המומלץ, זה הרזולוציה שמומלצת ועוד כל מיני דברים. לא מומלץ לגעת בזה, כי ווינדוס כבר מכוון את עצמו לבד, אבל רק שתראו. טוב, אז תצוגה אתם צריכים לגעת, רק אם אתם רוצים ככה, כמו שהראיתי לכם. שורות משימות וניווט, טוב, זה מה שהראיתי לכם על שורות משימות. מרכז נוחות גישה, סביר להניח שמי שצופה בי או לא, לקוי ראייה או לקוי שמיעה,
ליקוי שמיעה בעיקר. סביר להניח שלא. כי יש את הנוחות גישה שאז ווינדוס יכול לדבר איתכם באנגלית על כל דבר שאתם תצביעו עליו בעכבר. ווינדוס יגיד לכם מה זה, רק אם זה באנגלית. אם זה בעברית אז הוא סתם יזרוק לכם אותיות באנגלית עם כל מיני סלשים. עובד רק באנגלית וזה לא כזה מעניין אתכם. אוקיי, מה זה שומר מסך? עכשיו אני אעבור איתכם על הריבועים האלה. מה זה? כפי שאתם רואים, פה הוא מראה לנו איך יראה שומר מסך. לתצוגה מקדימה אני לא חץ על זה כי אז הוא לא יצלם. הגדרות לא צריך לעניין אתכם. זה צריך לעניין אתכם רק בשומר מסך אחד. טוב, מה זה סרטים? טוב, מה זה לא? לא שומר מסך. טוב, אז לא... בברירת מחדל זה תוך דקה, אם אני לא טועה, הוא יעשה שומר מסך. אני בחרתי 10 דקות, יותר נוח לי. שככה בוחרים. בוא נגיד, אני בוחר ברקע בשומר מסך הזה. ואני בוחר כמה זמן אני רוצה שהוא יפעיל את זה. בעד חידוש פעולה, אציג את מסך הכניסה. לא ממליץ לסמן פה וי. אני לא ממליץ. זה בועות. שמעתי שהרוב אוהבים את זה. גלריית תמונות, זה כל התמונות שנמצאות אצלכם במחשב. טקסט תלת מימדי. עכשיו פה זה Windows 8.1. פה זה מראה לנו את Windows 8.1. אם אני אחץ פה על הגדרות, זה הדבר שיופי פה. זה לא חייב להיות Windows 8.1. אתם יכולים לכתוב פה את שמכם, אתם יכולים לעשות פה מה שאתם רוצים. אני אתן הדגמה. אני אכתוב פה את שמי בעברית. אני אחץ על אישור. וכפי שאתם רואים, הנה. אבל הוא עושה לנו את זה פה בסיבוב תלת מימדי, ובוא נגיד ואנחנו לא רוצים את זה. אז אנחנו יכולים לבחור סיבוב, זה לא נראה כזה יפה. כאילו זה רק ככה. זה לא שום דבר יפה. סיבוב, ראיתם את זה? נדנדה, זה כאילו ככה. שאישית, זה מה שאני אוהב. ויש לנו פה נענוע. זה כאילו עובר ככה מצד לצד. מידע עם עין. שזה ככה. שהוא מסתובב, מתרחב, לא מתרחב, מתהפך וכאלה. אני בקיצור לא, את זה אני ממש לא ממליץ על זה, כי אז בכלל לא רואים מה כתוב, אבל כל אחד ומה שהוא אוהב. בקיצור אני אבחר נדנדה, כמו שאמרתי זה מה שאני אוהב. בכל אופן נעבור הלאה. סרטים שזה מה שראיתם, זה מה שבחרתי. רואים? ריק. מה זה ריק? שבמקום שומר מסך, אין לכם מסך ריק. תמונות זה מה התמונות שיש לכם במחשב, גם כמו גלריה. תעתועים זה שומר מסך ידוע מאוד, לא אהוב כל כך, אבל הוא נשאר אצל מייקרוסופט בווינדוס הרבה מאוד זמן. סלאש בווינדוס XP, שזה כמו שורה תחתונה. בווינדוס XP יש יותר שומרי מסך, וחבל שאי אפשר להוסיף שומרי מסך. זה חבל, כי ב-XP תאמינו שומרי מסך יותר יפים. אבל אני לא נגלוש לנושא אחר. אם אתם מתחילים במחשב, אולי חלקכם אפילו לא יודעים מה זה XP. אז אני לא... טוב, מה זה צלילים? יש הרבה צלילים. חבל על הזמן שלנו, גם ככה הסרטון הזה מאוד ארוך. אני לא מסביר לכם את זה. אני רק אשמיע לכם. בואו נגיד... זה צליל. זה צליל. זה צליל. ואתם יכולים לבחור איזה צליל אתם רוצים. לא הייתם ממליץ להתעסק עם הברירת מחדל. בואו נגיד הגדלה. אתם יכולים לבחור איזה צליל. איזה צלילים מבין מה שאתם רוצים. מבחר גדול, אני לא אראה לכם את הכל. אני לא אראה לכם בכלל את הכל. השמע הצליל של ידחול ווינדוס. זאת אומרת, אם אתם מדליקים את ווינדוס והוא במסך הנעילה, אז הוא עושה לכם מין צליל כזה. שכמו שהיה בווינדוס 7 למי שמכיר. סמן וי, לא יסמן וי. מה זה צבע? צבע זה כאילו איזה צבע אתם רוצים שיהיה. אני אלחץ על צבע אחד וזה זה. הנה, והנה, הנה. עכשיו, ברגע שאתם מוחצים על משהו, תחצור לשמור שינויים. אבל אני אלחץ על השקוף הזה, שזה כאילו מתאים את עצמו לפי רקע שולחן העבודה.
ומה יש לנו פה ברקע שולחן עבודה, שזה יותר משולב עם הרקע עוד נעשה. בוא נגיד יש לי פה מבחר של תמונות בתיקייה הזאת. בחרתי רק סליחה על זה חברים, פשוט הגדרתי את המחשב שלי ככה לעשות לי. סליחה על זה. טוב, באמת, אל תשימו לב לזה, סתם פרטי שלי. טוב, אז מה יש לנו פה? אז יש לנו פה 3 רקעים ושני רקעים שמסומנים ב-V. הכוונה בסימוני V זה איזה רקעים יופיעו. עכשיו מה, זה נראה לכם הגיוני? 2 רקעי שולחן עבודה בשולחן עבודה אחד, אז זהו שלא. זה פשוט מתחלף כל זמן שאתם בוחרים. עכשיו, אם אתם אין לכם סבלנות, לוחצים על רקע שולחן עבודה הבא, במקרה והגדרתם ככה, והוא יעביר לכם את זה. אוי, סליחה. רגע, מה? טוב, לא משנה. נחזור לפה. טוב, אז נתנו פה עיון, לבחור תמונות וכאלה. בואו נגיד, אתם לוחצים על עיון, ככה מדפדפים, בוחרים תמונה. מנווטים, איפה היא נמצאת. אז כאילו אתם מצאתם תמונה, איפה שאתם רוצים. אני לא אראה לכם את כל התמונות של ווינדוס. ואתם בוחרים איך למתוח אותם, לפרוס אותם וכאלה, אם זה מלא. תוך כמה זמן זה נחלף. אני בחרתי 3 דקות, זה נראה לי הכי בסדר. הצג בסדר אקראי, אין לזה חשיבות לפי דעתי. כאילו שקודם הוא יראה את הקרח, ואז את הנוף. זה לא... באמת, אין לזה חשיבות. בעד שימוש בכוח סוללה, שעת, שקופיות ולחסוך בצריכת חשמל. ווינדוס, מה זה... הוא רוצה לחסוך להם בצריכת חשמל בדרכות מוזרות מאוד. זה לא חוסך בצריכת חשמל. כמה... תאמינו לי, מה שאתם עושים במחשב, אם אתם עובדים על בטריה ולא על חשמל, מבזבז יותר מזה שהוא סתם יחליף לכם תמונה ברקע שולחן עבודה. אז זה לא... כברירת מחדל הוא מסמן לכם פה וי, אבל אני לא חושב שזה שאתם מחברים את הלפטופ שלכם למחשב, הוא צריך לעשות ככה. אז אני הייתי ממליץ להוריד את ה-V, אבל כל אחד ומה שהוא בוחר. בחר הכל זה, אם לא נבחר פה הכל, שיבחר את הכל, אני לא רוצה את זה. אני לא רוצה את התמונה הזאת. ויש לנו פה את כל הדברים האלה, הרקעים של שולחן עבודה של ווינדוס. אלה כל הרקעים של ווינדוס, מבחר רב, לא כזה רב. יש לנו פה את ווינדוס, פרחים וקווים וצבעים. אין לנו כזה מבחר גדול ועל הטעם שלי בוא נגיד יפה, לא התלהבתי כל כך מהרקעים של מייקרוסופט, אבל בסדר. ספרייה, תמונות, טוב זה סתם תמונות שלי. תמונות מובילות בדירוג. האמת לא דירקתי בו שום תמונה. צבעים מלאים. לא הייתי מסתמך על זה שמישהו יאהב על זה, אבל אולי כן מישהו יאהב את זה. שנייה, מה הוא עושה פה? טוב, לא משנה. יש את השחור, בוא נגיד, אני אראה לך שחור, לא שחור. בוא נגיד כחול. מזכיר לי את ווינדוס 98. זה עדיין לא השתנה. טוב, לא משנה. ככה זה כאילו צבע אחד אחיד לרקע, לא כולם יאהבו את זה. ומה זה, איך שווינדוס קורא לזה באופן, איך שהוא בוחר. אבל זה תמונות שאני בחרתי. ורקעים לפעמים של ווינדוס 7, זה משהו שאני אוהב, שאני הוספתי. בקיצור. טוב, לא משנה. לחץ פה על ביטול. טוב. לא שמענו שום דבר, לא לחצנו על שום שמור שינויים. רגע, מה הוא עשה פה? טוב, זה יעבור לו אחרי שאני אצא מזה, הוא מתחרפן קצת, זה לא... קניתם ווינדוס, עשיתם עבירה ממש גדולה בחוק, סתם. פשוט ווינדוס פועל קצת בצורה יותר גרועה ממה שמק פועל. טוב, אז... זהו, לא? נראה שהראיתי מספיק. אוי, יש לנו גם את צייר ווינדוס, והוא לא שינה פה. טוב, אני חושב שהיא מתחרפן. טוב, מה זה פה? זה צייר ווינדוס, זה דבר אחרון שאני עושה להיום. נראה לי שכבר התעייפתם בצפייה ביוטיוב, לא? אל תדאגו. עוד מעט זה ייגמר. אז יש לנו פה את צייר ווינדוס. אם אני אחד עליו, הוא יביא אותי למחשב זה.
פעם, אני מדברת איתכם על פעם, זה היה ספריות, אבל אני לא אשגע אתכם מה שהיה פעם בווינדוס. ומה יש לנו בסייר ווינדוס? מה זה סייר ווינדוס? אם אני נכנס למחשב זה, יש לנו מאפיינים, פתח, תצוגה ועוד כל מיני דברים. בואו נגיד, אני אבחר בקונן אחד. ועכשיו הוא יראה לי כל מיני דברים של הקונן. מפה קונן רשת, אוסף לא, זה מנהל, סליחה, לך זה משהו מנהל, יש לנו את המידוב של הדיסק, ניקוי הדיסק, כתחול הדיסק, כן? פה יש לכם את כל הדברים שיש לכם במחשב. אם אתם רוצים לגבות את המחשב שלכם, כל מה שעליכם לעשות זה לגבות את C. טוב, לא מומלץ את C, כן? לא צריך לגבות את C. מה שעליכם לגבות זה את D. C מותקן בו תוכנות, אז ככה שזה לא... תמיד אפשר להתקין אותם עוד פעם. C או E, לי יש 3 כוננים, C, D ו-E. אבל אתם תצטרכו לגבות את הכוננים שיש לכם בהם מידע. C, לי יש מידע ב-D ו-E. אז אני אגבה אותם, אם אני רוצה לפרמט מחשב או להחליף, כן? ואני רוצה שהקבצים שלי יישארו. ויש לנו פה תיקיות. פעם זה היה נקרא ספריות, אני לא אחזור לזה. אבל היום זה תיקיות, אין לנו בתיקת הורדות. לא חייבים לגבות אותה, זה לא כזה סיפור גדול שפה מאוחסן כל מה שאי פעם הורדתי מהדפדפים. שולחן עבודה לא חשיבי. תמונות. מומלץ, כן, לגבות את כל התמונות שיש לכם במחשב. מוזיקה, כל המוזיקה שיש לכם במחשב, שם זה יוחסן. המסמכים, כל המסמכים, סרטי הוידאו, כל סרטי הוידאו יהיו שם. וזה מה שאתם תצטרכו לגבות. או למי שזה כזה הכרחי, שולחן עבודה וגם הורדות. ויש לנו פה עוד כל מיני דברים, אז קצר ולעניין, הסייר ווינדוס או אקספלורר באנגלית. ויש לנו פה חיפוש, חיפש במחשב זה מחפש לנו בכל המחשב. למרות, אבל זה החיפוש הקלאסי, המקורי כאילו. למרות שאתם יכולים גם לחפש ככה. כפי שאתם רואים. אבל לא משנה, זהו, הגענו לקץ הסרטון. אז הגיע הזמן שנסיים. הסרטון הפך להיות ארוך, אבל חשיבי, לא? טוב, אז חברים יקרים, אין לי כל כך סיכום להראות לכם, אבל... אז למדתם את חלק ג' שמדריך המתחילים במחשב. אני אומר לכם, אפילו אני השקעתי בו יותר ממדריכים המתחילים במחשב קודמים, כי בשולחן עבודה יש יותר מה להראות מהמטרו, כי זה מייקרוסופט חדשים במטרו, בממשק הזה וכאלה. אז שולחן עבודה זה המקורי, ושזה הרבה דברים להראות, וזה הסיכום. ועכשיו הסיכום הכללי. אז חברים יקרים, אני מאוד מקווה שאתם אהבתם את הסרטון הזה. כל מי שלפני כמה שבועות, כמה ימים, כאן המחשב, שיעזר בזה, זה מפורט מאוד, שיחכה גם לחלק ד' שיצא בקרוב עוד שבוע. אז כל צופיי היקרים, אני מאוד מקווה שאתם אהבתם את המדריך, ואנחנו נתראה כאן שוב במדריך הבא, סרטון הבא, להתראות, מקווה שנהנתם. אם אהבתם, אין סיבה שלא, זה לוקח לכם 2 שניות לעשות לייק ותגובה. קצת יותר, אבל מה אכפת לכם? קצת תחמיאו לי ולביזנס, או תגידו תודה רבה וכאלה. טוב, אבל תעשו לייק, תגובה. ולמי שלא עשה, אם יש לו חשבון גוגל, שעשה סאבסקרייב כדי להיות מעודכנים בכל הסרטונים החדשים שאני מוציא ליוטיוב. אז כרגיל יוצר הסרטונים מילה, אני מקווה שנהנתם. ביי ביי. להתראות.